ما انت قايس ل 8000. ما ليش بو سيرفيس بولتن كونتيننتال موتورز تورك ليميتس Clear prop. Normal on the green. RPM 1050. Yep.
still hit temperature to go up to the green. Oil pressure's on the green, oil temperature on the green. אני שולח לו את זה, הוא יראה את הראדאפ, יגיד לנו מה הוא חושב. בוא, מחכה לנו עם הזה. פתח לי את זה מאחור השנייה. רק פתח ואני אלחץ אותו פנימה. אוקיי. את מה זה? את ה-baggage compartment. אוקיי, בוא, בחוץ שמחכה לנו. פתחת לי? יביא לי את הציוד, אני לא יודע אם נהיה פה עכשיו 4 שעות. איזה ציוד אתה רוצה להביא? מחשב, איזה שיהיה לי.